טוב, אז אני כאן בחדר כושר, הייתי באמצע להתאמן ועלתה לי שאלה מסוימת. שאלה לגבי סמכות בדין הגדול שהיה בירושלים ומקום המיועד לבניית בית המקדש. מובן מאליו שמקום בית ראשון ובית שני זה בירושלים, בהר הבית. וגם ידוע ששם היה יושב בית דין הגדול, שלפי התורה, לפחות לפי מסורת עם ישראל, העם היהודי, הייתה להם סמכות לפסוק פסקי דין לכל עם ישראל, על פי התורה, לפי התורה, יש להם את הסמכות הזאת. השאלה היא, אם לאותו בית דין, אחרי שהוגלו מהר הבית והלכו ליבנה ולטבריה, ובסופו דבר נכתבו דבריהם במשנה, אם הייתה להם סמכות גם אחרי שהוגלו מהר הבית, כלומר, אם הייתה להם סמכות מן התורה, גם ביבנה וגם בטבריה, והסמכות הזאת היא בתורה, זה בא מאותם פסוקים שרשום שם שנעשה ככל אשר יורוך, כן? אז מה ההמשך של הפסוקים? כתוב שנעשה ככל אשר יורוך במקום אשר יבחר השם. אנחנו אמורים ללכת לפי הוראת אותם שופטים שנמצאים במקום אשר יבחר השם. ואותו מקום זה מקום המשכן כשהיינו במדבר, כן? ואז זה היה בירושלים אחרי ששלמה המלך בנה את בית הראשון. אבל איפה כתוב בתורה שהמשכן אמור להישאר אך ורק במקום אשר יבנה שלמה המלך? ואם הייתה להם סמכות לבית דין הגדול כשהיו ביבנה ובטבריה, אם הסמכות הזאת היא באמת נובעת מן התורה כשהם לא נמצאים בהר הבית בירושלים, אלא גם כשהם נמצאים במקומות האחרים, איפה שהם יהיו כבית דין, אז למה שאי אפשר שנבנה את בית המקדש באותו מקום, איפה שזה יהיה, כל עוד שיושבים שם זקני ישראל, בית דין הגדול? אז האם זה לא נקרא מקום אשר יבחר השם? ואם זה לא נקרא מקום אשר יבחר השם, אז אין להם סמכות לפי התורה. אז סליחו לי אם אני טועה, אבל אם כן הייתה להם סמכות לפסוק פסקי דין לכל עם ישראל, בין אם נקבל עלינו את אותם הלכות או לא, הסמכות הזאת נובעת מן התורה, אם זה נכון, לא משנה איפה הם נמצאים, גם מחוץ להר הבית, אז גם כן צריך להיות אפשרי לבנות את בית המקדש באותו מקום, כל עוד שהם נמצאים שם. ואם אי אפשר לבנות שם, אם זה אסור לבנות שם בית מקדש, אז איך אפשר לומר שזה מקום אשר יבחר השם? כי רק במקום אשר יבחר השם יש להם סמכות. מבינים את השאלה שלי? אני לא עומד כאן ואומר שהמציאות היא כך או כך, פשוט שואל. אז אם מישהו יכול להסביר לי את הסתירה הזאת, בכבוד. אני אישית יכול להבין את זה או כך או כך. אז, אבל המקום אשר יבחר השם זה כל מקום איפה שישב בית דין הגדול במדבר עד שהגיעו להר הבית בירושלים, ואז בנו שם בית המקדש הקבוע. אם מאז שבנו את בית המקדש והלאה, רק שם נקרא המקום אשר יבחר השם, המקום שבחר השם, אז נראה לי שאך ורק משם יש לדברי בית דין הגדול סמכות על כל עם ישראל, גם אם לא נקבל את זה על עצמנו.
ואם הם יכולים לשבת ולשפוט ולפסוק פסקי דין מקום מקום שנמצאו, גם אם זה בהר הבית, גם אם זה במטבח, סיני, לא משנה איפה, אז גם שם אפשר לבנות את בית המקדש. לפחות אם זה באמת היה ככה, אז למה שלא נבנה משכן זמני עד שנוכל לבנות את זה בהר הבית? שאלה רצינית. בבקשה. יאללה ביי.